מי מחייכת? איך צוחקים? זה היה חיוך, זה קצת מאולץ. עשי בו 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 בו. אוי, פספסתי שהסתכלו טוב בחלל. זה הכל בווידאו? עכשיו, שני. נופלים. ביבי. זהו, ועכשיו אנחנו נגיד שלום לליה ולדוד יוזף. לילוש. ביי. Lilus, ¿vamos a casa? ¡Ay, Miraela! Lía, ¿vamos a casa? ¿Vamos a casa? הקניון ואחר כך הקסה. יפ. האוכל בשביל על הדרך. אני צריך לראות בסטרולר. משהו, אני חושב שיש לי. אני אקח לך בננה. Just in case. אני מחזיר לך אחר כך.